שלום לכולם, שלום לכולן, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, סדרת ההרצאות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה כל שני וחמישי כאן בזום. צונאמי של אלימות ופחד מאיים לשתק את כולנו, מעזה ועד איראן, מלבנון וסוריה ועד הגדה, ממשגב עם ותרשיחא ועד תל אביב וערד, במלחמה, בהפגזה, בפוגרום, בערבה, בהפקרה ובסתם רצח פשוט של אישה. אלימות זו, כפי שלמדנו כבר, לאלימות זו יש תמיד הקשר והיסטוריה, גם כשנראה שהכל יוצא מכלל שליטה, שהכל שרירותי וגחמתי. היום, ה-30 במרץ 2026, 50 שנים ליום האדמה, אנחנו רוצים ללמוד עוד נדבך בהיסטוריה של הנישול של הפלסטינים בישראל, שהוא גם נדבך חשוב בהיסטוריה של ההתארגנות והמחאה הפלסטינית. לשם כך הזמנו לעיניים על עזה את מרים פרח, עיתונאית ופובליציסטית ועורכת, עומדת בראש אחד ממיזמי התקשורת החשובים, המרתקים והיפים שעלו כאן בתקופה האחרונה, סברה, מגזין פלסטיני בעברית. אנחנו נדבר עם מרים על משמעות והאתגרים של עריכה ופרסום של מגזין פלסטיני בעברית, ועל הפרויקט שיצא בימים האחרונים הנקרא יום האדמה 50 שנה אחרי. כנהוג אצלנו, מרים תדבר במשך 8 דקות, ואחר כך נפתח את הצ'אט לשאלות. מרים, תודה רבה שהצטרפת אלינו. אנחנו מאוד שמחות לארח אותך, ולפתוח שיתוף פעולה עם סברה. אז תודה רבה איילת, תודה על ההזמנה, אני גם שמחה לדבר כאן בפאנל הזה, בשיחה הזאתי. ושלום לכולם. אז כפי שאתם יודעים, שמי מרים, אני גם עיתונאית, אני גם מגישת תוכניות טלוויזיה, ולא מזמן, זמן זה שנה ומשהו, אני עורכת ראשית במגזין סברה. אז כפי שאתם יודעים או לא יודעים, סברה הוא מגזין פלסטיני בעברית, והוא אחד הראשונים שמגדיר את עצמו כך במפורש. חשבתי הרבה על הסדר הנכון להרצאה, להתחיל בסברה או להתחיל ביום האדמה. אז בחרתי לפי הסדר ההיסטורי. כדי להבין למה היה צורך ולמה סברה קיימת, צריך קודם להבין מה קרה לפני 50 שנה פה, או אפילו יותר, אבל בואו נתחיל ב-50 שנה. אז אחרי הנכבה, ב-48 אזרחים פלסטינים בישראל קיבלו אזרחות, אבל בין שנת 48 ל-66 הם חיו תחת ממשל צבאי. ותחשבו על זה לרגע, 20 שנה, שכניהם היהודים היו אזרחים חופשיים, בנו קריירה, הצביעו, התארגנו, והאזרחים הערבים היו צריכים אישור מיוחד כדי לצאת רק מהכפר שלהם, לנסוע לעיר, לפגוש אנשים, וכל התארגנות פוליטית הייתה, הרוב ההתארגנויות הפוליטיות היו אסורות, וכל ביטוי ציבורי לזהות שלהם היה מאוד מפוקח. אז ממשל זה רשמית בוטל ב-1966, אבל ההשלכות שלו נשארו. פערים כלכליים, תשתיות חסרות, הנציגות הפוליטית בעצם הייתה כמעט אפסית לדעתי. אלו לא נעלמו עם ביטול הממשל הצבאי. ובמקביל לכל זה התנהל תהליך נוסף, הוא היה ארוך ושיטתי, של צמצום האדמות שבבעלות ערבית. היו הפקעות, היו רישומים והיו חוקים. כל זה נראה טכני, נראה אדמיניסטרטיבי, אבל זה בעצם יצר מציאות אחת ברורה. הקהילות הפלסטיניות בישראל הלכו ואיבדו את הקרקע שעליה הם עמדו. 2/3 מהאדמות שהיו בבעלות ערבית פשוט הופקעו. ואז פה מגיע נקודת המפנה, שבשנת 1975 הכריזה הממשלה על פרויקט ייהוד הגליל. היא תוכנית מחודשת, היא גלויה, להפקעת קרקעות ערביות נוספות, ולהקמה עליהם יישובים יהודיים, במיוחד בגליל. שם בעצם היו כפרים ערבים וחיו קהילות ערביות מדורי דורות. וזאת, כפי שאמרתי, בעצם לא נפל על קרקע ריקה, זה נפל על 27 שנים של
תסכול מצטבר, וכפי שאמרתי פה, משהו השתנה. אז בחודשיים שלאחר ההכרזה הזאת, לראשונה בתולדות המיעוט הפלסטיני בישראל, קמו בעצם מסגרות פוליטיות רחבות, ועד ארצי להגנת האדמות הערביות, ארגוני סטודנטים שהתעוררו, ארגוני סטודנטים ערבים, אנשים מכל הכפרים, מכל הזרמים גם. גם אנשים שלא ממש עסקו בפוליטיקה, פתאום הרגישו שצריך לדבר, להיפגש ולהתחיל לתכנן משהו. ומאוד חשוב להגיד פה, וזה כפי שאמרת נקודת המפנה, זה לא היה ספונטני, זה היה התארגנות, וזה היה ההבדל בין כל המחאות שהיו קודם. וב-30 במרץ ב-1976, זה היום, ביישובים ברחבי הארץ, ובמיוחד במוקד של אזור עראבה, סכנין, דיר חנא, פורצת בעצם שביתה כללית, עשרות אלפי אנשים יוצאים לרחובות, חנויות נסגרות, בתי ספר סגורים, הפגנות, תהלוכות, האווירה ממש הייתה טעונה. וכפי והסיפור שתמיד מספרים, והסיפור שתמיד יודעים עליו, המשטרה מגיעה, והעימותים בעצם מתפתחים מהר מאוד. בסופו של היום יש לנו 6 הרוגים פלסטינים, עשרות פצועים, מאות עצורים בתוך הכפרים, ושוטרים פורצים לבתים, ואנשים בעצם שחיו לא הבינו מה קורה ומה קורה עם האלימות המשטרתית שנכנסת לבתים שלהם פתאום. אז עד היום הזה בעצם המחאה הערבית הייתה מפוזרת, מקומית, לא מתואמת, היה במיוחד רק אירועי 1 במאי, אבל יום האדמה בעצם שינה את הכל, הוא היה הרגע הראשון שבו אזרחים פלסטינים בעצם פעלו יחד בקנה מידה לאומי ואמרו בקול רם, אנחנו כאן, הארץ הזאת היא גם שלנו ואנחנו לא נשתוק יותר. אז מה בעצם השתנה? לא השתנה הרבה מבחינת הקרקע עצמה, האדמות לא ממש חזרו, אבל ותהליך ייהוד המרחב לא נעצר. ואם אנחנו למשל מסתכלים היום על הפערים שאנחנו רואים, החוסר במקלטים ביישובים הערביים, התשתיות הירודות, התכנון שמחניק ולא מרחיב, היישובים שנחשבים לא מוכרים על ידי המדינה, למרות שאנשים חיים שם דורות, זה לא נובע מהזנחה מקרית, זה מדיניות עם שורשים עמוקים, שיום האדמה הביא לשיא הביטוי הציבורי שלה. אז מה כן הוליד יום האדמה? לא ממש ניצחון, הוליד יותר זהות, התגבשות של מאבק ומעל הכל התארגנות. לראשונה, הזהות הקולקטיבית הפלסטינית בתוך ישראל קיבלה באמת ביטוי ציבורי אמיתי, זהות שאמרה אנחנו לא ערבי ישראל, יש לנו שם, יש לנו סיפור ויש לנו מקום. ומאז 30 במרץ הפך יום האדמה ליום מחאה. לא רק בישראל, לא רק כאילו לקהילה הפלסטינית בישראל, אלא גם ברחבי העולם הפלסטיני. ולמה חשוב לדבר על זה אחרי 50 שנה? כי לדעתי אי אפשר להבין מה שקורה היום בין המדינה לאזרחיה הפלסטינים בלי להבין את ההיסטוריה הזו. כשרואים פערים בתקציב זה לא כי ככה יצא, כשרואים יישובים בלי תכנון זה לא רק הזנחה של קבוצת אזרחים. כשרואים קהילות שמרגישות שהמדינה רואה אותם כבעיה ולא כאזרחים, זה לא בעצם נופל מהשמיים. אז יום האדמה הוא לא רק סמל היסטורי מעניין בהיסטוריה הפלסטינית בישראל, הוא בעצם אבן יסוד בקשר שבין המדינה לאזרחיה הפלסטינים. קשר שעדיין מעצב בעצם את המציאות עד היום. ומכל זה, ותסלחו לי שאני מקצרת בגלל הזמן, אז מגיעה סברה. כפי שאמרתי, סברה הוא מגזין פלסטיני בעברית, ואני רוצה לרגע ככה לעצור על מילה הפלסטיני, הוא לא ערבי ישראלי, הוא לא אזרחי ערבי, הוא פלסטיני, כי אחד הדברים שיום האדמה הצית הוא השיחה על מי אנחנו ואיך אנחנו מגדירים את עצמנו. וסברה היא בעצם חלק מהשיח הזה. הוא לא תרגום, הוא לא גשר לקהל יהודי שירגיש יותר נוח עם עצמו, מגזין שנוצר על ידי קבוצת אינטלקטואלים ועיתונאים ואקדמאים פלסטינים שרצו להביא את הקול שלהם לשפה העברית ישירות,
בלי צנזורה של השפה ובלי מתווכים שיגידו או שיחליטו מה אפשר להגיד ומה אי אפשר להגיד. זה קול של פלסטינים מהגדה, מעזה, מהתפוצות, וכמובן אזרחים מכאן. זה סיפורים שאנחנו מנסים להביא ממקום ראשון. זה מאמרי דעה שמדברים גם עם המציאות הישראלית, הפוליטית הישראלית והחברתית הישראלית. יש לנו כתבים בכל מקום, אנחנו מנסים להביא גם סאטירה, עיון, ביקורת, ודרך כולם אנחנו מנסים לכתוב את הנרטיב שלנו, בלי לתאם ציפיות, בלי לתאם אותו עם ציפיות של אף אחד. פשוט להביא את הסיפור עצמו, לדעתי. כי אחרי 50 שנה של יום האדמה, לדעתי, הסיפור האמיתי עדיין לא סופר, וצריך לדבר על זה עוד יותר, ולהביא את זה עוד יותר לקהל הישראלי. אז זהו. מרים, תודה רבה, זה היה מרתק. אני קודם כל שמה כאן בצ'אט לינקים לחלקים מהפרויקט הזה שהוצאתם עכשיו ליום האדמה, אז כולכם מוזמנים להסתכל על זה ולחבר, או אפשר פשוט לחפש בגוגל, לכתוב סברה מגזין פלסטיני ותמצאו את זה והכל נמצא שם. יש לנו כבר שאלה, עידו שואל, הוא אומר בפרספקטיבה היסטורית, האם את סבורה שמצב הפלסטינים אזרחי ישראל השתפר או הורע ב50 השנים שחלפו מאז יום האדמה ועד היום? השתפר או? הורע או נהיה יותר רע. אוקיי, כן. כן, עובדתית, פקטס כאילו, הוא לא השתפר, פשוט, וכפי שאמרתי בהרצאה, הם קיבלו יותר מודעות על המצב שלהם. הם הבינו שהם אזרחים, כאילו המדינה מתייחסת אליהם כאזרחים סוג ב'. אז יש הרבה מודעות. המודעות הזאת הובילה לכמה שינויים בכמה דברים. כלומר, בהתארגנות הפוליטית, בהתארגנות המפלגתית, בחלק מחופש הביטוי, כן, אפשר להסתכל על זה כשיפור, אבל כשיפור מהבנה של מה שקרה ביום האדמה, שהמדינה באמת לא רק מפלה, אלא יש לה מדיניות גזענית כלפיהם. אז אפשר להסתכל על זה גם ככה וגם ככה, אבל אני כאילו, המדינה לא. בעצם היחס שלה כלפי האזרחים הפלסטינים הולך להיות יותר ויותר רע, במיוחד אחרי כל הגל המעצרים שראינו בסבב במלחמות שהיו לנו בשנתיים האחרונות. וגם בתשתיות ובקרקע ובכל זה. פשוט יש מודעות יותר, להגיד מה שצריך יותר, להיאבק יותר ולמחות יותר. אני רציתי לשאול לגבי, כשדיברנו בינינו, את דיברת על האתגרים הלשוניים עם השפה. זאת אומרת, איך כותבים פלסטינית בעברית? את יכולה לדבר קצת על האתגרים האלה או על השאלות שעולות לכן? כן, עכשיו כשהיה הסרט, למשל, כל האוצר מילים של הפלסטינים, אנחנו אומרים שהיד, אז מתי כאילו לכתוב את זה, ואיך לכתוב את זה, ואיך הקהל הישראלי יקבל את זה, ואיך גם הממשלה וכל מה שקורה סביב זה, מה יקרה. גם מילים אחרות, כמו כל העניין של יפה או יפו. כאילו, בשבילנו זה יפה, אז לכתוב את יפה או יפו. כאילו, איך להביא יותר את מה שאנחנו בהקשר הזה, איך להביא את השפה שלנו, אבל גם שתהיה מובנת בעברית. אז יש החלטות שהגיעו ומאוד משמחות אותי שיפה ויפו, כאילו בין גרשיים, כאילו כדי גם להביא את עצמנו, אבל גם לתת לציבור הישראלי להבין למה אנחנו מתכוונים. כשאני מתקבלת כתבות מגדה הם אומרים צבא הכיבוש, או כוחות הכיבוש. יש חלקים שאני משאירה את זה, כי זה הלשונו של הכתב, יש חלקים שאני אומרת הצבא הישראלי. כל כתבה מביאה, לא כל כתבה, אבל הרבה כתבות מביאות את השיח הזה, כאילו, אוקיי, אנחנו לא מתרגמים, אז איך אנחנו מביאים את עצמנו, איך אנחנו באמת נסביר את עצמנו, אז יש כל מיני שיחות
שנעשות אחרי כל כתבה, איך להביא את עצמנו, איך לא לתרגם, איך גם לעשות את השינויים האלה בשפה העברית, שתקבל את השפה שלנו, את השיח שלנו, את הנרטיב שלנו. אז כל מקרה לגופו, אבל כן, זה לקסיקון שנבנה כל פעם אנחנו מוסיפים עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, כדי באמת להיות מה שאנחנו, כאילו פלסטינים, ולא רק תרגום, כפי שאני תמיד אומרת. יש שאלה נוספת שבעצם ממשיכה את זה, וזה לגבי קהל היעד. כתוב, המגדים הוא בעברית, אז זה מייעד אותו מראש לקהל אולי שהוא לא פלסטיני, או לא נכון, רק פלסטיני. האם זה משנה את התכנים? וגם רציתי לשאול, האם קוראים אתכם גם פלסטינים דוברי ערבית? כן. אז כן, כאילו, כשאנחנו מדברים, אני תמיד אומרת לכתבים ולעורכים, אנחנו מדברים עם הקהל הישראלי. קהל הישראלי, זאת אומרת, יש עניינים שמה לעשות, לא מעניינים את הקהל הישראלי, לא בהקשר טוב או רע, זה לא משהו שפשוט מעניין, ייקח את הקורא הישראלי לקרוא את זה, גם אם הוא ימין ושמאל, זה לא משהו שמעניין. אז כן, יש אג'נדה תקשורתית מקצועית שאנחנו בונים אותה יום אחרי יום. אה, אם קוראים אותנו קהל, כן, כאילו יש לנו כזה קומיוניטי של פלסטינים בישראל, של קוראי עברית, שאנשים גם רוצים לכתוב, שהתחילו להתלהב מהרעיון של סברה, ולרצות לכתוב שם, ולרצות להיות חלק בקהילה של סברה, ואני מאוד שמחה, ובדיונים שאנחנו עושים בסברה, והם שולחים לנו כל הזמן, במיוחד בזמן המלחמה, למה אתם מדברים בעברית? למה עכשיו אתם רואים מה קורה בעזה? אתם שומעים על מלחמת ההשמדה? ואני תמיד אומרת, אז דווקא זה הזמן. דווקא בחוסר התקווה צריך, צריך לקוות, וזה תפקידה של העיתונאות, וזה תפקידה של אקטיביזם פוליטי, להביא איזשהו תקווה. אז אני מרגישה שיש פה תקווה, וכן, אפשר להיכנס פה, ואז הם נכנסו, בהתחלה כן, הרבה אנשים הרימו גבה. במיוחד ממני, שכל הזמן עבדתי בתקשורת הערבית, אז מה פתאום עכשיו הפכתי למשהו, אבל הרגשתי שיש צורך, צריך שמישהו יקום ויעשה משהו. אי אפשר להישאר ככה. ואז פתאום קיבלתי את ההצעה לבוא לסברה, ואני, מה זה, כן, אני שמחה. מצוין, שואל עידו, הוא אומר, יש לכם קול מרענן בהיר וחד, אז כבר אנחנו יודעים שאם מישהו שקורא אתכם באופן קבוע, אבל הוא שואל אם אתם משיגים להשיג חשיפה לקהל יהודי, דובר עברית, שהוא לא בהכרח השמאל הלא ציוני, זאת אומרת, ואם יש לכם נתונים על כך? כן, נתונים יש לנו, אני פחות מתעסקת במספרים, כי זה מאוד מפחיד אותי ומאוד מוריד, אבל כן יש לנו מספרים, ואנשים כן עוקבים אחרינו, וכן, יש הרבה קללות בפייסבוק, במיוחד בפייסבוק, בסושיאל מדיה, זה אומר שאנחנו מגיעים אליהם, אבל יש גם כתבות שמאוד מעניין שיש הזדהות, אני לא יודעת אם ימין או שמאל, אבל אני מרגישה למשל שאנחנו מדברים על חוסר המקלטים בחברה הערבית, בערים הערביות, ושאנשים מתים שם. אני למשל בכתבות כאילו בכתבות מהסוג הזה רואה דווקא שיש וייב כזה חיובי. גם לאנשים שאם את מסתכלת על הפרופיל שלהם הם לא ממש שמאל שלנו. אז זו אחת הדרכים גם, כאילו לא צריך תמיד להיכנס ראש בקיר, כאילו יש לפעמים דרכים אחרות. אז אלה אחת הכתבות, כאילו סוג הכתבות שדרכם אנחנו כן מנסים להגיע לקהל הישראלי, גם מבחינת תוכן, אני אומרת, לקהל הישראלי של מרכז ואולי קצת ימין, אז כן, אנחנו מגיעים. ומכל הקללות שאנחנו מקבלים, אז אתם תראי שאנחנו כן מגיעים לקהל הישראלי. כן, גם זו דרך. ממש אוטוטו נגמר לנו הזמן, אז אולי אני אשאל עוד כמה שאלות ביחד ותענה אליהן. יש פה שאלה חשובה על כמה אתם פועלות בביטחון יחסית, אם רודפים אתכם, האם אתם מרגישות צורך לצנזר את עצמכם, כן להגיד את המילה הזאת, כן להגיד ג'נוסייד, לא להגיד, זאת אומרת, הדברים האלה. וגם
שואלת שרון, אם תוכלי לתת דוגמה למה שלדעתך לא מעניין את קוריאה הערבית, שאתם כן... לקוריאה העברית. את קוריאה העברית, כן, כמובן. אוקיי, אני אגיד, אוקיי. צנזורה, כן, יש עוד, כאילו, לכל העיתונאים, גם אפילו לישראל, חלק מהם הישראלים, יש מרגישה שיש צנזורה עצמית ככה, מאז תחילת המלחמה. אז יש הרגשה של פחד, ואנחנו פועלים בספייס של פחד, במרחב של פחד, אבל אנחנו פועלים. אנחנו מאתגרים את הפחד כל הזמן. אם אנחנו מרגישים רדופים, אני חושבת שכל פלסטיני בישראל מרגיש רדוף, זה לא חדש. כאילו, אנחנו אולי כותבים אז מרגישים קצת יותר, אבל אין משהו ספציפי. אנחנו רדופים רק בפייסבוק, בסושיאל מדיה, אין משהו רשמי שקיבלנו אותו. אנחנו מצנזרים את עצמנו, לא, אנחנו מתאמים לפעמים, כפי שאמרתי לך, יפה, דברים כאלה כאילו גם מביאים את עצמנו, אבל גם מתאמים את ההבנה של הקהל הישראלי שאומר כל הזמן יפו. אז כן, יש משא ומתן במילים, יש משא ומתן בכתבות, כאילו להגיע לציבור הישראלי. אז כן, אנחנו כן מתאמים, אי אפשר להגיד שלא. היה משהו בקשר לפחד אה, ולקושי כן, השמדה אנחנו אומרים את המילים האלה בינלאומית, זה דברים שכבר קיבלו, ואפילו מוסדות ישראלים ותקשורת ישראלית כבר אומרת. אז כן, אנחנו אומרים ביטויים כאלה, אבל מה שאנחנו לא מצנזרים, אבל את יודעת, יש דברים שכן, אנחנו במשא ומתן, אם להגיד את זה עכשיו זה הרגע המתאים, זה לא הרגע המתאים, וזה פשוט בגלל כל המציאות הפוליטית שהייתה לפני המלחמה, גם כאילו כל סוג של בן גביר, האווירה של בן גביר הזאת היא אווירה לא ממש נוחה לכל אחד. דברים שלא מעניינים את הציבור הישראלי, כאילו, אם אתה מסתכל, נכנס לאתר בערבית, אתה תראה, זה דברים ממש קטנים. מתנ"ס שעשה הצגת תיאטרון של משהו בתוך המתנ"ס עצמו, אז יש כאילו, בתקשורת הערבית, כי אנחנו אוכלוסייה קטנה, זה ידיעה ששווה לשים אותה באחד האתרים, וזה בסדר גמור. אנחנו אוכלוסייה קטנה, אנחנו מיעוט, וזה מה שמעניין לפעמים את הציבור הפלסטיני בתוך ישראל. אם קרה משהו, אם הייתה הצגת תיאטרון במתנ"ס או משהו כזה, זה לא משהו ייקח לקורא הישראלי לקרוא מה שקרה במתנ"ס, לא יודע, בבית הגפן פה בחיפה, כדי לא להגיד. לזה התכוונתי שהם דברים קטנים, שאם הייתי עורכת בתקשורת הפלסטינית הערבית, אז כן, הייתי מכניסה את זה באג'נדה, כי זה מעניין. כל דבר אחר, רצח, אלימות, אומנות, תיאטרון גלובלי, כאילו תיאטרון פלסטיני, הכל, אחמד כעבור, הזמר הליבנוני ששר אחד השירים המאוד חשובים של אונדיקום, אנחנו הוצאנו משהו עליו בעברית. אני לא חושבת כתבה שאנחנו... מרתקת של כן, מג'ד אסדי. אז כל דבר, גם טוב וגם רע. דיברתי על הרע יותר מדי, אבל גם יש דברים טובים שאנחנו מוצאים בעברית. מרים, אנחנו כבר ממש עברנו את הזמן, השיחה הולכת וזה היה מרתק. אני מאוד מודה לך שהצטרפת אלינו ושעשית לנו היכרות עם הפרויקט שלכם, ואני מקווה שאנחנו נמשיך לעבוד בשיתוף פעולה. ביום חמישי יחגגו רבים מאיתנו את חג הפסח, ולכן לא תהיה לנו פגישה. חג הפסח הוא גם חג החירות, ואולי עם קצת מזל והרבה מאבק נביא אנחנו חירות, וגם שלום לכלל תושבי האזור, או לכל הפחות הקלה וקצת שקט מאיוולת המלחמה. אז אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא, שני וחמישי, בעיניים על עזה. תודה רבה מרים, תודה רבה תודה לכולכם. לכם. שיהיה לנו שקט ושלום וחירות ושלווה. להתראות. ביי. תודה, מרים. תודה.